אודות הראייה, אהבה, דלת. כנראה שהתחלנו, אבל אני כבר לא זוכר מה אמרנו, מה לא. עוד פעם? כן, אבל זה במקום יום שני שעבר. טוב. בכל פנים, ריבוי אהבה זה לא עושה כיף בטן. אז פה מדבר על אהבת השם, ובתור אהבת השם, אהבת הבריאות. אוהב את המקום, אוהב את הבריאות. יכול להיות שהדרך החינוכית של האדם זה קודם אהבת הבריאות, שזה יותר קרוב לו. אחר כך אהבת השם. ילד קטן אוהב את אבא שלו, אחר כך אביו שבשמיים. אוהב את אמא שלו, אחר כך אמו שבשמיים. הקדוש ברוך הוא נקרא גם אבא גם אמא. אבל מי שהשימוש הרגיל זה אבא, אבל גם כתוב אמא. גם משה רבינו אומר, אם כך את עושה לי. לשון נקבה. שלהבת אש הקודש של אהבת השם, הלא, בתוך הנשמה היא תמיד בוערת היא. מחממת היא את הרוח, מהירה איתה חיים, ונוגעה אין להם סוף, אין מידה מתארת את נועמם ומתקם. וכן, מאיפה לוקחים אהבת השם? לא לוקחים. זה נמצא. באופן טבעי, בתוך הנשמה, שהיא בוערת מאהבת השם, כי היא חלק אלוקא ממעלה, והיא מתגעגעת אל שורשה. והאהבה הזאת, היא גם מחממת את הרוח. רוח הכוונה, העולם הנפשי של האדם. לפעמים אדם, עולמו הנפשי קר, עצוב, מדוכא וכן הלאה. נראה את החיים, החיים חשוכים, לא יודעים מה לעשות, לא יודעים מה חשוב, לא יודעים מה לא חשוב. ואם נוגע, אין להם סוף. זה עונג אינסופי. כדברים מפורסמים של ה... רמח"ל, שאדם נברא, אמרו חז"ל, הוא אומר, אמרו חז"ל, אדם נברא כדי להתענג על השם. יש אנשים קוטעים את הרמח"ל, אדם נברא כדי להתענג. זה התיאוריה של פרויד. הוא אומר לא, הוא לא אומר כדי להתענג, אבל שכמובן, אנחנו לא נגד עונג. אבל לא בשביל זה נברא העולם. כי אם העולם היה נברא כדי להתענג על כל מיני דברים, אומר הרמח"ל, הוא לא נברא טוב. כי יש הרבה צרות, יש הרבה בעיות. אז זו עבודה לא טובה. רעבים, כואבים, חולים, חיידקים. אלא זה כדי להתענג על השם. להתענג על השם, על דרך. היא קצת מורכבת ומסובכת. אז זה אנחנו מבינים. אז הינוגים אין להם סוף. אין מידה מתארת את נועמם ומתקם. שאלה. האם זה גם נאמר על אנשים פשוטים כמונו? אנחנו מתענגים על אהבת השם. אי אפשר לתאר נועמם ומתקם. כן.
אלא יש מדרגות בעונג הזה. הרב קוק הוא כל כך מלא אהבת השם, שהוא אמר, אני לא יכול להתפלל מנחה. אני מתפלל מנחה, אני נשרף ומת מאהבת השם. טוב, זה לא המדרגה שלנו. אבל עדיין, אדם מאהבת השם, גם אדם פשוט, זה מניעים כל חייו. גם חייו הקשים. במה זה בא לידי ביטוי אהבת השם? הוא לא מדבר כאן, אנחנו יודעים. חול עפרף, חול עמשך, חול מודיך, ועוד ועוד. הוא מאכזרי, הוא האדם מעצמו, שהוא משתקע במחשקי החיים, מטריד עצמו בחשבונות רבים, ואת חיי החיים, את עדן יסד החיים, הוא משכיח מלבבו, ובשביל כך אין לו חלק בו. אדם שלא אוהב את השם, הוא מתאכזר על עצמו. נו, אז אנחנו מבינים שזה לא נאמר לגבי צדיקים גדולים בלבד, אלא לגבי כל אדם. אדם יהודי, אדם גוי, בוודאי שאין עניין שיחזרי על עצמו. הוא משתקע במחשקי החיים. כלומר, הוא נעול ועסוק בממדים החשוכים של החיים. אז זה לא נותן לו שמחה. מטריד עצמו בחשבונות רבים, עסוק בכל מיני דברים. רבים, ודאי צריך לעשות חשבונות, באיזו שעה יש אוטובוס, ויחד אני אביא לי אוכל. אבל לא לטריד את עצמו בזה. ואת חיי החיים, הפנים של החיים, את עדן יסוד החיים, העדן של החיים, הדינות של החיים, הפנים של החיים, הוא משקיע בלבבו. ובשביל כך אין לו חלק בו, והרי הוא הולך, שכוח, אין לו חלק, אבל בשביל שזה נמצא באדם, זה בוער, אבל הוא מחסה, אז אין לו חלק. והרי הוא הולך, שכוח, עצוב, בדיכאון, כפי שרואים. מתגרת יד החומריות הגסה המתגברת עליו בין אור ואין זוהר. אנחנו לא נגד החומריות. צריך לאכול ולשתות, אבל לא חומריות גסה ששולטת עליו. ואת העיקר הוא שוחר. אמנם דבר זה, אמנם הכוונה אכן, דבר זה נגד כל טבע הנפש. טבע הנפש היא אהבת השם. אתה לא צריך ליצור את אהבת השם. זה נמצא. ונגד טבע ההוויה כולה הוא. נפש האדם וכל ההוויה. כל ההוויה אוהבת את השם. הדומם, הצומח, החי, המדבר. אוהב את השם. מתגעגע אל השם. העשב מתגעגע אל השם, כן, אבל הוא לא יודע לומר את זה. אז אנחנו אומרים, בשבילו. דבר מוזר, אומר הפילוסוף אריסטו, מובן במורה נבוכים. הכוכבים, הם מתגעגעים אל השם. לכן הם נוסעים אל השם, אבל אי אפשר להגיע. אז הם הולכים בסיבוב. מחפש. כמובן, מבחינה מדעית זה קצת מצחיק, אבל הרעיון הרוחני עליון בזה. חסד עליון מוכרח הוא להתפרץ ממסגרותיו. זה החסד הכי גדול של האדם, שהוא אוהב את השם. זה העונג הכי גדול. שכחתי לומר.
הוא אומר, ככה כתבו רבותינו, שהאדם נברא כדי להתענג על השם. איפה זה כתוב רבותינו? תסתכלו בהוצאות של הרמב״ם, של הרמח"ל, במסילת ישרים עם הרבה מקורות, לא רשמו אותו. נכון? כי זה מקור שבנסתר. והרמח"ל לא כתב במסילת ישרים מקורות מנסתר, כי הוא נרדף, וחירו אותו לא לכתוב. אז כשהוא רוצה להגיד דברים שמנסתר, הוא אומר, רבותי, שחטא המרגלים היה בגלל שרצו כבוד, ובמדבר יש להם כבוד, וארץ ישראל פחות כבוד, זה בזוהר. שחסיד הוא מתחסד עם כן דילה, זה בזוהר. אבל הוא לא אומר. רדפו אותו, סיפרו עליו שקרים, השימו אותו במשיח שקר, נזרק לבית הסוהר, ושחררו אותו רק אם הוא יחתום, שלא יעסוק בקבלה. חתם. אמר לו רבו, רב ישי בבסן, למה חתמת על זה? אמר, אני לא יחתום? ושחרר כל חיי בית הסוהר? אבל הוא חתם בחוכמה, הוסיף מילה בגלות, עלה לארץ, המשיך. אם כן, זה כתוב בספר כלך פטרי חוכמה, של הרמח"ל. שם הוא אומר שדעת השם, זה העונג השם. נכון. זה עוזר לנו להבין מה זה להתענג על השם. לא מה שאנשים חושבים להתענג על השם, זה חוויות, זה מוזיקה, אנחנו לא נגד מוזיקה כמובן. אבל מה זה קשור להתענג על השם? אתה מתענג על המוזיקה. להתענג על השם זה לא לטייל בטבע. אנחנו לא נגד לטייל בטבע. אבל זה עוד לא להתענג על השם, זה להתענג על הטבע. יתר על כן. איך כתוב בגמרא? ברכות, ר' פרק ה'. שואלים שם, אין אדם מתפלל מתוך כובד ראש. כובד ראש זה החוויה הפנימית של אדם שמתפלל. אומרת הגמרא, השתחוו לשם בהדרת קודש. אל תקרי הדרת קודש, אלא חרדת קודש. אסור לקרוא הדרת קודש, צריך לקרוא חרדת קודש. מה זה הדר? היופי של הקודש. ומה זה חרדת קודש? יראת שמיים. שואלת הגמרא, אבל רב יוחנן היה לובש בגדים יפים לתפילה, הוא מתפלל. אז זה הדרת קודש. אמרת הגמרא, אנחנו לא רב יוחנן. וכן יש התנגדות על הדרת הקודש, נכון, מובן. הדרת הקודש זה מביא להדרת וזה מביא לאלילות. אלילות של היער, נכון? היו עובדי יערות, עובדי אשרה. עובד לשמש, עובד לטבע, עובד לשמיים, לא יודע מה. זה מסוכן. אבל גם אם זה לא מסוכן, זה עוד לא אהבת השם. זה אהבת דברים יפים שהשם עשה. אפשר לומר לו תודה. אבל זה עוד לא זה. חסד עליון מוכרח הוא להתפרץ. מוכרח. זה יהיה. בדור הזה, בדור הבא, עוד דורות. ונהיה מאוהבים בשם. אמרתי, זה עוזר לבין. דעת השם, עונג השם. מי שיודע את השם, הוא אוהב את השם, אומר הרמב״ם. גם בהלכות יסודי התורה פרק ב', גם בהלכות שבועה פרק האחרון פרק י', ששם הוא מזכיר את יסודי התורה פרק ב'. ככל שידע אהו, יאהבנו.
אחד כבר דיבר איתי בטלפון פעמיים שלוש, כן, מה הבעיה? אני לא אוהב את הפנים של אשתי. רציתי לדעת אם זה קורה לאנשים אחרים. אמרתי, לא כולם, רק 85% של אלה שלא מתגרשים, שנשארים נשואים, יש אצלם מה שנקרא משבר שחיקת אהבה הרומנטית. אז אני לא לבד, לא, אתה לא לבד, אבל זה לא נחמה. אז מה לעשות? אמרתי לו, תחשוב הרבה על המעלות של אשתך. אבל זה לא מה שחסר לי, חסר לי הרגש. אני יודע. אתה תחשוב הרבה, זה יסחוב את הרגש. הרי ידידי, אתה סיפרת לי את הבעיות שיש לך. אז את, ואשתך, היא מוכנה להתחתן איתך בתנאים כאלה. איזה נשמה טובה. הוא אומר, נכון, נשמה טובה. על ידי דעת השם, אדם אוהב את השם. אוהב את השם, מתענג על השם. אבל מה זה דעת השם? אני צריך ללמוד עם הרבה פירושים, יגדל אלוהים חי וישתבח. דעת השם, אומר הרמב"ם, בסוף מורה נבוכים. זה לעשות חסד, משפט וצדקה. מידות טובות. זה נקרא דעת השם. לא פילוסופיה תיאורטית. אבל אנחנו לא נגד. אבל זה עוד לא דעת השם. כמו שאומר ירמיהו פרק ט', לא יתעלל אשר באושרו. שטויות. לא יתעלל הגיבור בגבורתו. שטויות. לא יתעלל חכם בחוכמתו. שטויות. כי אם בזאת יתעלל המתעלל, השכל וידוע אותי. לדעת את השם, להשכיל את השם. מה להשכיל על השם? כי אני השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ, כי באלה חפצתי נאום השם. לדעת את השם זה לדעת שעושה חסד ומשפט וצדקה. כלומר מידות טובות. הוא חפץ באלה. אז כשאני עושה חסד, משפט וצדקה, אני עושה מה שהשם חפץ. אז אני יודע את השם. אז אני מתענג. אפשר לקרוא לזה להתענג, אפשר לקרוא לזה שמחה של מצווה, כדברי הרמב״ם, בסוף הלכות סוכה ולולב, שצריך לעשות את המצוות בשמחה, כמו שכתוב, תחת אשר לא עבדתם את השם ולכירם בשמחה, כך וכך, צריך בשמחה, איזה שמחה? לא בגלל שהמצווה מעניינת. אני אוהב להתפלל תפילת ערבית בשמחה ליל שבת, כי שרים שירים יפה. לא, יפה. בשמחה הכוונה, בשמחה שקיימתי מצוות ועשיתי רצון השם, מגיד משנה, אבל מי שלפעמים זה קשה. זה קשה לצום בעשרה בטבת. אל תדאג, יום הכיפורים יותר קשה, גם בתשעה באב. קשה לצום. קשה לטבול תחת הקרח, נכון, הרבה דברים הם קשים, אז איפה השמחה? אומר המגיד משנה, אתה לא מבין מה זה השמחה, השמחה זה שהוא עושה את הדבר שבשבילו מופיע בעולם, בשביל זה נברא העולם, אני עושה את הדבר שבשבילו נבראתי, אז אני שמח. אפשר לקרוא לזה סיפוק. יש לי סיפוק נפשי שאני עושה מלאכתי. אבל מי שלא אמרנו, מצוות זה יכול להיות קשה. ואהבת את השם אלוקיך ברוך אשר עובד. בכל אופך, יצר טוב ויצר רע. ללכת נגד יצר הרע, זה קשה. ובכל נפשך, אפילו נותן את נפשך, זה קשה. ובכל מודיעך, ובכל עמודך, זה קשה. לא אמרנו שזה לא קשה. אדרבה, יותר זה קשה.
ככל שזה קשה, יותר אדם שמח. כל ימי הייתי מצטער, מתי אבא פסוק זה לידי וכל. לא, כמובן, כל זה לא מודרני, אדם המודרני מחפש דבר קל שבקלי קלים, שהכל יהיה קל, קל, קל. שלא ירגיש, כל כך זה קל, שלא ירגיש. לובץ חולצה כל כך קלה, שהוא לא מרגיש שזו חולצה. חסד עליון זה, מוכרח הוא להתפרץ. מוכרח בשני מובנים. זה חובה, וגם מוכרח, כוונה זה יהיה, זה יהיה. ואנחנו אופטימיים. אנחנו יודעים שבסוף כל המין האנושי יהיו מאוהבים בשם. כמו שכתוב על הארץ, דעת את השם. דעת? כמיים לים מכסים. מוכרח הוא להתפרץ ממסגרותיו. וקדושת החיים, אותו דבר. אהבת השם זה קדושת החיים. תסלול מתוך אהבת השם לקדושת החיים, מתוך קדושת החיים זה אהבת השם, קדושת החיים זה אהבת השם. תסלול לטיבות, לשיפת העדן, העונג העליון, מגן עדן, להופיע בכל שלל זבב ובכל רם הדר גבורותיו. קודם הוא אמר, אין לו חלק בו. אין לו חלק בעולם הבא. היה צריך לומר, לא יהיה לו חלק. לא, עכשיו אין לו חלק בעולם הבא. אין לו חלק בעולם של העונג האלוקי העליון. אלא מה? הוא שוכח. הגוף משקיע. הוא עסוק בכל מיני דברים. אבל בעולם הבא אין גוף שישגיח. הוא לא יכול לעשות התאמנות ולהסתכל סרטים כדי להשקיע. אז פתאום הוא רואה שאין לו חלק. אז הוא מסכן, כי אין לו חלק. כבר פה אין לו חלק, אלא פה הוא משקיע. שם, תראה שאין לו חלק. יוצא שגן עדן וגיהנום זה אותו מקום. מי שיש לו חלק פה, יש לו חלק שם. ומי שאין לו חלק בגן עדן, שם אותו בגן עדן, אין לו כלום. כמובן לא להתייאש, גם שם יש דרכי תיקונים וסיגופים ומירוקים, אבל זה לא הנושא שלנו. ובכל רם הדר גבורותיו. החסד העליון הזה, זה לא חסד במובן וחלש סמרטוט, לא. עין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה למך כלא. זה פסוק שחז"ל מביאים מסכת ברכות, סוף פרק חמישי. כל הנביאים התנבאו אליי לימות המשיח. לימות המשיח, אני מבין מה זה, אומר הרמב״ם. לימות המשיח, חוקי הטבע לא משתנים, אלא המלכות חוזרת לישראל. אנחנו עצמאים, זה לימות המשיח. אז היום לימות המשיח? חלקית. כי חצי עם ישראל פה, חצי עם ישראל שם. זה משהו עבדי. וגם פה, יש לנו אויבים, יש לנו לאומים, עמים שלוחצים. חצי יום את המשיח. שליש. לא יודע איך מודדים. אנחנו בדרך. אנחנו בקביעת עד המשיח. כל הנביאים לא נתנבאו להם את המשיח, אבל עולם הבא, עין לא ראתה אלוקים יעשה למחכה לו. אפילו עינם של הנביאים לא מכירים את העולם הבא. שואלת הגמרא, מה פירוש לא מכירים? לא מכירים גן עדן? אדם הראשון בגן עדן. לא, אומרת הגמרא, הוא לא היה בעדן, הוא היה בגן עדן. אומרת הגמרא, אותו דבר, גן עדן, גן עדן. לא נכון, שנאמר, ונהר יוצא מעדן וישקע את פני הגן. איקי עדן לחוד, גם לחוד. העדן זה לעולם הבא. והאדם הראשון היה בגן עדן. אנחנו נהיה יותר גבוהים בעדן, בעונג של המצוות. אמנם אומר במסילת ישרים, עוד פעם, שהעונג הזה נחוש אותו רק
בעולם הבא. אז מה, פה נהיה בלי עונג? ואחר כך הוא אומר, גם מידת החסידות, יש כבר חלק ניכר של העונג. מה זה מידת החסידות? שמה שמעניין אדם בחיים זה לא הוא, אלא ריבונו שלו. טוב, אז זה גם לא מדרגה שלנו. נכון, זה לא מדרגה שלנו, מדרגה שלנו זה הצדקות, לעשות מה שחייבים ולא לעשות מה שאסורים. אבל כל המדרגות מחוברות, יש בנו קצת חסידות, קצת דבקות אלוקית, קצת התענגות על השם, קצת יש לנו. זה לא קיצוני, פתאום קפיצה. לא. היה אומר רבינו רב צודה, מיליוני הפלוארסנטים שבטרקלין, הם מאירים בפרוסדור. עולם הבא טרקלין, עולם הזה פרוסדור. אבל זה לא שאתה הולך בפרוסדור חשוב חשוב, פתאום קליק, כמו משחקי מחשב, אור גדול. לא. האור של העולם הבא, הוא מאיר בפרוסדור. יותר מאיר, פחות מאיר, תלוי לפי המרחק, אבל יש כבר אור. גם במערכות י' ז', תלמידי ישיבת קרב ביבנה, ברכו אותם, תראה עולמך בחייך. קצת, תראה, עולם הבא, פה. עונג השלם הגדול העצום, זה יהיה לעתיד לבוא, בעולם הבא. אבל קצת, יש לנו גם פה, העונג הגדול הזה, של אהבת השם, זה עונג הכי גדול. איך מגיעים לאהבת השם? כמובן, אומר הרמח"ל, זה על ידי שמקיימים מצוות ומידות טובות, אחרת הוא לא אוהב את השם. אחד אוהב את אשתו, אבל הוא מרביץ לה, מעליב אותה, לא יודע מה הוא עושה לה. הוא אומר שהוא אוהב אותה, אבל זה סתם מילים. הוא מתעלל. אם הוא אוהב אותה, יעשה לה הרבה חסדים. אבל למה יעשה לה חסדים אם הוא לא אוהב אותה? לא! מתוך שיעשה לה חסדים, הוא יתאהב בה. למה האימא יותר אוהבת את התינוק מאבא? לא בגלל שהיא אישה יותר טובה מן האיש, הם שווים. ואבא מטפל, לא מטפל, אכפת לו, כן, אכפת לו, לא, לא קם בלילה, תינוק בוכה. למה? כי האימא נתנה לו, סחבה אותו בבטן 9 חודשים. ולפעמים זה מאוד קשה, אבל היא נותנת לו את זה, אז היא מתאהבת. אחר כך יש לידה, זה מאוד קשה, לפעמים, אבל היא מוכנה, כי איזה עקום. כי יצאו כל האש. כי היא תאהבה בו בהיריון, אז היא מוכנה ללידה הקשה. אחר כך היא מניקה, זה קשה לפעמים, אבל היא מוכנה, כי היא תאהבה בו בלידה. ואחר כך עוד טיפולים ועוד טיפולים, והיא עושה כי היא תאהבה. כל הזמן מתאהבת יותר, מתאהבת יותר, מתאהבת יותר. הקשיים של הלידה, בעצב תלי בנים, אומר רב קוק, זה חסד מריבונו של עולם, שגידול התינוק הוא קשה, כי ככה היא הולכת ומתאהבת בו. כשהייתי קטן פעם קראתי סיפור, מה שנקרא תיאטרון רחוב. יש בחור, הוא מאוהב בבחורה, אבל ההורים, ברור, אומרת הבחורה, הם יסרבו. אתה לא שווה, אתה לא. אז יש לו רעיון. הוא סוחר רוצחים שמתנפלים על האבא. ואז, כאילו בנס,
הוא מגיח, לוחם נגד הרוצרים כאילו, מציל את האבא. אבא יש לו הכרת טובה גדולה, אז הוא נותן לו את הבת שלו. אבל זה לא תמיד הולך ככה. לפעמים יש מה שנקרא שנאת המתים. לכן הבחור הזה יהיה לו פטנט יותר טוב. הוא שכר רוצחים שהתנפלו עליו. ובדיוק ברגע הזה הגיע אבא, לחם נגד הרוצחים למסירות נפש, הציל את הבחור. אז הוא מרגיש אהבה גדולה לבחור. הוא שלו, הוא הציל אותו, הוא נתן לו. הוא כל כך אוהב אותו, הוא נותן לו את הבת שלו. כמובן זה לא קרה, למשל. עד כאן אהבה.